את מציירת עכשיו? בואי נצייר ציור, תביא לי את הצבע הוורוד. לא יקרה לצבעים. כולה יש פה כבר את זה. לא, תצרי את הכלב. שימי את הכלב על הנייר. לא על אבא, על הנייר. תצרי. וואו, עכשיו תראי לכולם הציירת. תראי לכולם הציירת. רגע, תן לנו את זה. אמא, הנה, וואו, את מראה לי את כל מה שעשית. הכל זה אבא? זו המילה החדשה? ניקה, כמה זה? וואו, אמוש, איזה יופי, את מציירת, מאמי. יפה מאוד, ניקה. יופי, אמא. גם שמאל, גם ימין, ממש יפה. נוח לך עם יד שמאל לצייר, בולי. אומנית הילדה הזו. אומנות הבמה. וואו, איזה...